טוב, אז מה כל חברים, וכאן קואליטי גיימר, והיום אני רציתי להסביר לכם איך להוריד ולהתקין פרו אבולושן 2016. טוב, אז דבר ראשון, אתם הולכים לגוגל. אז טוב, כמו שאתם רואים, אתם כותבים כאן U-Torrent, שזה ככה, בעברית, U-Torrent. טוב, אז אתם כותבים ככה, ואחרי זה אתם לוחצים Enter. אז אתם הולכים לקישור הראשון, לאתר הראשון, ולוחצים עליו. אוי, לוחצתי. הנה זה נכנס. טוב, אז אחרי זה אתם, זה אמור להראות לכם כאן Get You Torrent. אז פשוט זה לא מראה לכם, כי אתם צריכים לרדת למטה. הנה, והופ, כשאתם יורדים למטה, יש לכם Get You Torrent. אתם לוחצים Get You Torrent. הנה, עכשיו זה יורד לכם. אם תשתמשו ב-Edge או בגוגל חום, אז זה יראה לכם שונה ככה. אתם יכולים גם להשתמש בהם, כל אקספלורר. טוב, אז אתם לוחצים כאן. עכשיו זה מוריד לכם. אז כמו שאתם רואים, שים להוריד לי. אז אני לא צריך, כי כבר לי יש. אני מצטער, זה היה פרסומת. טוב, אז לי כבר יש, אז אני לא צריך. ואחרי שסיימתם להוריד את ה-U-Torrent, אתם הולכים להורדה של ה-Provolution 2016. אני אתן את הקישור בדיסקריפשן, גם של ה-U-Torrent, אל תדאגו. תיכנסו אליהם ותורידו אותם. אתם לוחצים Get His Torrent. טוב, אז אתם לוחצים כאן. אתם לוחצים אישור. ככה, ואז זה פותח לכם את ה-U-Torrent. לכם זה יראה ריבוע אפור כזה, ולי זה פשוט מראה שיש לי כבר את הטורנט, אז אם זה מראה אם אני רוצה להחליף אותו, אז אני אלחץ לא, כי לי יש כבר את הטורנט, אבל לכם זה יראה, לא יראה את זה, לכם זה יראה ריבוע אפור, ותלחצו אישור. אז אני אלחץ לא, כאן, פרו-אבולושן, והנה הטורנט של הפרו-אבולושן 2016, אחרי שזה סיים להוריד לכם, אז אתם נכנסים אליו, לוחצים המשך, ואז את, כמו שאתם רואים, אתם לוחצים על זה מכה שמיני. אז תקשיבו, למי שיש Windows 10, שגם לי יש, פשוט התקנתי Power ISO בשביל ה-Battlefield 4, כי הייתי צריך Power ISO. אז מי שיש לו Windows 10, אז הוא לוחץ מכה שמיני על זה, ולוחץ אתן. טוב, ואז זה יעשה לכם קונן כאן. אבל לי יש פה ISO, אז למי שיש Windows 7 או 8 עם פה ISO הוא Diamond Tools, שיעשה Diamond Tools, אני אסביר על פה ISO כרגע, אבל Windows 10. טוב, אז על פה ISO אתם הולכים ככה, Set Number Drives. אז מי שאין לו על Drives 1, הוא חייב שזה יהיה Drives 1, אז שילחץ Drives 1. ואז עוד פעם מכה ימיני, ועוד פעם מכה ימיני, ופה ISO. אז, ואחרי זה אתם לוחצים כאן, לכם זה יראה No Media, אבל בלי שהשתמשתי כבר בקונן, אז אני אשתמש בו בשביל ההתקנה של הפרובולושן. אז אחרי זה אתם לוחצים עליו, ואז יש לכם קונן של Power ISO. הוא קונן שמי שישתמש בווינדוס 10 זה דיסק כזה הפוך אבל. טוב, כאן, אז אתם הולכים אליו, ואז יש לכם את הסטאפ וקראק. אז אתם נכנסים לסטאפ ולוחצים, וקודם כל אתם נכנסים לסטאפ, לוחצים כן, לא נכנסתי פעמיים, אל תפחדו, זה לא בעיה שבהורדה או משהו בהתקנה או משהו, זה פשוט מראה לכם תודה שהורדתם את המשחק, אז אתם לוחצים אישור. אני רק אבטל את המוזיקה. טוב, אני רציתי להתקין את המשחק על הקונן משחקים שלי, כי פיצלתי את הקונן, את הדיסק ואת הקונן, ואז אתם, אני התקנתי אותו על קונן E שזה של המשחקים שלי. אתם יכולים להתקין אותו בקונן C איפה שאתם רוצים, אז אני רציתי להתקין אותו בקונן E. אתם לוחצים Next, יש לכם קראת דסקטופ אייקון וקראת סטארט מניו אייקון. אתם עושים V על שניהם. זה שיהיה לכם קיצור דרך על השולחן העבודה, אז תעשו עליו V וגם עליו V, אז תעשו Next, ואחרי זה, אחרי שאתם עושים להם V, תעשו Next.
אחרי זה אתם לוחצים install, אבל אני לא אלחץ install בגלל שלי יש כבר את המשחק. אז אתם תלחצו install ואני אלחץ cancel, כי לי כבר יש את המשחק. טוב, אז אחרי שסיימתם להתקין את המשחק, אתם הולכים לתיקייה של הקראק, ואחרי זה יש לכם את זה. אז אתם מעתיקים את כל אלה, לוחצים מקש ימיני ומקיפים אותם, ואז לוחצים מקש ימיני, ואז לוחצים מעתק. טוב, ואחרי זה אתם הולכים לשולחן העבודה. אחרי שהתקנתם, יהיה לכם את הקיצור דרך של הפרובל של שולחן העבודה 2016, אתם לוחצים עליו מקש ימיני, ואפתח מקום קובץ. טוב, אז אחרי שעשיתם פתח מקום קובץ, אז אתם הולכים לתיקייה של, זה לוקח אתכם לתיקייה של המשחק. אז כמו שאתם רואים, אתם לוחצים מקש ימיני והדבק. לא הדבק ייצור דרך, הדבק. אני לא אלחץ הדבק, כי לי כבר שמתי את הקרק, אז אתם תלחצו הדבק. אתם לוחצים הדבק ואני לא, כי לי כבר יש את הקרק. אחרי שעשיתם את זה, פשוט תלכו לפרובולושן. זה לא פרובולושן, זה הסטינגס. תלכו לסטינגס. תקשיבו למה רציתי להסביר לכם למה ללכת לסטינגס. איזה תעשו על וייד, על וייד, שזה הכי גבוה, שזה גרפיקות. אני, זה כאן, כאילו אם אתם רוצים שזה יהיה חלון, כאילו חלון כמו זה, ואז אתה בתוך המשחק, כאילו זה לא על מסך מלא, וזה על מסך המלא, שזה יהיה כל המסך. אז אני מעדיף את זה, ואחרי זה אתם לוחצים אוקיי. תעשו כאן על וייד, על וייד, מי שלא יכול על וייד, אז שיעשה על מדיום או לואו, זה פשוט הגרפיקות. פשוט אם זה אתם לא יכולים, זה יראה לכם ככה אפור. טוב, אז אחרי זה תלחצו אוקיי. אחרי שעשיתם את זה, אתם פשוט, אחרי שעשיתם את זה, אתם יכולים עכשיו לשחק. פשוט אתם נכנסים למשחק, בואו נראה לכם רק שזה עובד. הנה, עכשיו תראו שזה עובד, אל תדאגו, פשוט תלחצו את הלן, ויעבד לכם המשחק. הנה, המשחק עובד לכם חלק, אל תדאגו. הנה, חלק, כמו שאתם רואים הוא עובד. טוב, הנה. אפילו אני אראה לכם. אני חושב, לפי שאני יודע, הגרפיקות של פרובולושן 2016, עושות גבוהות רצח, שאני אוהב את הגרפיקות שלו. יש לו כבר גרפיקות טובות. יש, אז כמו שאתם רואים, זה מה שנשאר לכם, רק להתחיל משחק. טוב. אז מקווה שאהבתם את ההסבר איך לראות ולהתקין פרובולושן 2016, ואם מישהו רוצה שאני אעשה על, על איזשהו משחק שהוא רוצה מדריך להורדה והתקנה, שתכתבו בתגובות ואני אעשה כל משחק שאתם רוצים. טוב, אז תכתבו בתגובות ואל תשכחו לעשות סאב ולייק, נראה בסרטון הבא ויאללה ביי.